ואני עכשיו, היום אראה לכם את כל הסופר גול שלי. אבל קודם בא לי להגיד לכם שמחר ליגת האלופות מכבי נגד ג'לשי. איזה משחק. טוב, אני אתחיל במה שעשינו שעברה. תראו, קודם כל הקלפים של השנה. תראו, אם זה סופר סטרייקה, קולזר. לא קולזר, איך קוראים לה? ערן זהבי מנבחרת ישראל. 28, טל בן חיים. קודם אני אתחיל בחברת גוגוסים, אני ממש אוהב אותה, של 2013. אוקיי. הייתי יכול להספיק כמעט השלם בי, כמעט זכיתי בכובע או ב... חבילת חינם. זה קלף נדיר, רצח אס, אס. כל עצמם תקלום. זה קניתי את זה בשנת 2013. זה כל הגוגוסים. יש לי כמה גוגוסים, אני אראה לכם בצבא. הנה, שמתי את זה, פה. הוא עשה את מקדונלדס. טוב, יאללה. הנה גם,